שלום חברים, הפעם אני רוצה לדבר על מחלה מאוד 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 קשה, הרבה יותר קשה ממחלת הקורונה, מחלה שפוגעת בכל האוכלוסייה, כולם חולים בה וכו' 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 וכו', ובקיצור זאת מחלת האמונה. מה הכוונה מחלת האמונה? מחלת האמונה פירושו שבן אדם מאמין בדברים מסוימים שהם לא נכונים. זה הכל, זה נקרא מחלת האמונה. אתה חולה בכך שאתה מאמין במשהו שהוא לא נכון, זה הכל. מה לדוגמה? לא משנה מה לדוגמה, מה שמשנה זה שברגע שאתה מאמין במשהו שהוא נכון, שהוא לא נכון, כאשר הוא לא באמת נכון, אתה פתוח לכל הטעויות האפשריות. עכשיו מה זה אומר ברמה הפרקטית? אם תחשבו על זה בהיגיון, כל האנשים בעולם שאי פעם עשו טעות כלשהי בתחום כלשהו, זה קרה אך ורק בגלל שהייתה להם אמונה, שהם האמינו שהם יכולים לעשות משהו והם לא באמת יכלו לעשות אותו. הם האמינו שהם הצליחו והם לא באמת יכלו להצליח. הם האמינו במשהו שהוא לא באמת היה נכון. אפילו מסופר סיפור על אחד שכל חייו שמר מצוות, הגיע לשמיים, פגש את אלוהים ואלוהים שלח אותו לגיהנום. אז הוא שאל את אלוהים, למה אתה שולח אותי לגיהנום? עשיתי את כל מה שאמרת לי. אבל... אז אלוהים אמר לו, כן, אבל היה משהו מסוים שאני ביקשתי לעשות ואתה עשית הפוך. אז הוא אומר לו, היהודי הזה, הדתי, אומר לו, כן, אבל אני עשיתי בדיוק מה שהרב אמר לי. אז אלוהים אמר לו, תגיד לי, אתה בדקת מה שהרב אמר לך, אם זה נכון או לא, או שאתה רק האמנת לו? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל בתורה כתוב שאני צריך להאמין לרב. אז אלוהים אמר לו, אבל אתה בדקת שזה באמת מה שכתוב, אתה בדקת שאני התכוונתי לרב הזה, אתה בדקת את זה, או שאתה פשוט... שמחת עליו שהוא אמר לך שאני אמרתי לו שאתה אמרת לי שאני צריך להאמין לו בסוף. אז הוא בא לאלוהים ואומר לו, כן, אבל מה אני אשם שהרב שלא לפרש לי נכון את התורה? אלוהים אמר לו, אתה לא אשם בכלום, אבל מה לעשות? אלה חוקי הפורמט. לך תגיש את התלונה לרב, הרב נמצא שם בגיהנום, לך איתו ביחד, תסתדרו ביניכם. מה אני בעצם אומר בזה? אני אומר בזה שזה לא משנה במה אתה מאמין, יכול להיות שמה שאתה מאמין זה נכון, אבל מספיק שאתה מפספס פרט אחד קטן ואתה יכול לדפק בגדול. ולמה? כי אתה מאמין. ולכן המסר מכל מה שאני אומר הוא, אל תאמינו בכלום, תבדקו, לבדוק. בכל תחום, מה שאתם חושבים, מה שאתם מאמינים, מה שאתם עושים, לא עושים, כן עושים, מה טוב, מה רע, מה בן אדם רוצה, לא רוצה, מה יש לו, מה אין לו, איך הוא מתנהל, מה הוא עושה, זה לא משנה מה. כל מה שאתה חושב שזה נכון, מה שאתה חושב שזה לא נכון, תבדוק. זה באמת נכון, זה באמת לא נכון. בהתחייבות של 100%, לא של 99%, בן אדם שיבדוק את הדברים, האם זה באמת נכון, לא נכון, כן נכון, מגדיל באופן דרמטי את הסיכוי שהוא יעשה פחות טעויות ושהוא יצליח הרבה יותר בגדול. לעומת זאת, בן אדם שאין לו כוח לבדוק, הוא לוקח כל מיני דברים, מאמין בהם ומאמין בהם ומאמין, ומאמין בהם ולא בודק אותם, מגדיל באופן דרמטי את הסיכוי לעשות טעויות. בקיצור, אל תאמינו, תפעילו את השכל ותבדקו איפה אתם מאמינים ולא חושבים בהיגיון. זאת אומרת, גם אם בן אדם בטוח שהוא הפעיל את השכל, אבל יש חלקים מסוימים בתוך הדבר עצמו שלא בדקת הכל ב-100%, בדקת 99%, לא 100%. בקיצור, לבדוק הכל. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מחלת האמונה, מחלה, אמונה, להאמין, לא להאמין, להטיל ספק, אמונה, ידיעה, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.